הכל טוב. עכשיו נגיד ערב טוב לדוקטור גדי טאוב שמצטרף אלינו, שלום. ערב טוב שרון. יש לך רעיון למה הנשיא עשה את זה ככה? כן, אני חושב שאפשר להבין למה הנשיא עשה את זה ככה. אני חושב שבמקור הנשיא התכוון לפשרה, היו מסעים ומתנים רציניים במידה כזאת או אחרת, בעיקר עם הקואליציה, האופוזיציה פה שיחקה משחק התחמקות כל הזמן, והנשיא באמת רצה משהו שיוכל להוות איזה אמצע בין הצדדים ולהוות איזה סוג של פשרה, אבל מי שמנהל את העניינים זה אותה אסתר חיות. והיא לא מוכנה לזוז מילימטר אחד משלטון השופטים במדינת ישראל, מה שפרופסור שלמה אבינרי, איש השמאל, קרא הבגצוקרטיה. היא רוצה לשמר אותה בכל מחיר, ובאיזשהו שלב הרצוג הבין שחוץ מאסתר חיות אף אחד לא יכול to deliver. זה לא משנה שבני גנץ יסכים או יאיר לפיד יסכים, או הם יגידו שהם מוכנים לפשרה כזאת או אחרת, כי אם הם לא יכולים להבטיח שאסתר חיות לא תפסול את הרפורמה ותביא למשבר חוקתי, אז המסע ומתן שלהם לא שווה כלום. לדעתי, לפי הבנתי מה שקרה, ברגע שהנשיא הבין שאין שום פשרה עם הצד השני, הוא עשה חישוב ואמר איפה אני מוצא את עתידי, וחתך שמאלה ונתן מתווה שאת הפרטים בו חיברו האנשים הכי קיצוניים. זה סוזי נבות, מי הבנתי, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, שזה שם מאוד מתאים. זה המכון הישראלי לתימוכין אידיאולוגיים לשלטון השופטים, אני צריך לקרוא לו, ויניב רוזנאי. יניב רוזנאי, תשמע, עושים פה דבר ממש חמור. אנשים שהם אקדמיים, משתמשים בסמכותם, הוא כל הזמן מסביר למה הרפורמה לא דמוקרטית. זה יניב רוזנאי לא מגלה את זה לקוראיו בטוויטר, אבל הוא אחד היריבים הכי קיצוניים של הדמוקרטיה. הוא רוצה להגביר את הכוח של השופטים כך שיהיה להם כוח גם מעל החוקה. זה דבר ממש קיצוני ומופרע, והאנשים האלה הם אלה שעכשיו מכתיבים את הקו, או הם חייליה של אסתר חיות. אני מפנה תשומת לבך לזה שמתנהל, תראה מה קרה לפוליטיקה שלנו. אין כנסת. זה בכלל לא חשוב מה הכנסת אומר. יש רשות מבצעת, ויש מפלגה אחרת שקוראים לה בגץ, וביניהן מתנהל המסע ומתן. והלחץ של הרחוב שהנשיא נותן לו אתמול עוד קצת דלק, אולי בנסיבות האלה שזה באמת קשה להבין שהוא מדבר על מלחמת אחים, ואולי חלילה גם דוחף לשם, פשוט לא יאומן. כן, זה, תשמע, זה, מה שהוא עשה, אפשר להבין אותו בתור תמרון פוליטי מבחינת נקודת המבט הסובייקטיבית שלו, אבל מה שהוא עושה מבחינת הציבור הישראלי, זה מחריד. שיש איזה סימביוזה בין העמדה הקשוחה של אסתר חיות לבין האליטה שעכשיו מבעירה את הרחובות, שהשופטים נציגי, הרי האליטה הזאת היא מיעוט. העמדות שלה הן בגדול עמדות שלא עברו את אחוז החסימה, והדרך היחידה שלה להשליט את רצונה היא שהשלטון פה האמיתי יתנהל על ידי שופטים. ולכן המדורות שמבעיר אדם מופקר כמו אהוד ברק, לבין הקשיחות של העמדה של אסתר חיות, זה שני חלקים של אותה סימביוזה. היא הפוליטיקה הייצוגית בישראל היא שאסתר חיות מייצגת את המיעוט שעכשיו מבעיר את הרחובות, את השמאל הקיצוני שלא יכול לשכנע את הציבור, ולכן יכול רק לכפות עליו את דעת. ומה יהיה במשפט? אפשר לגמור את זה בכל זאת אופטימי קצת? אני לא יודע. הם דוחפים למשבר חוקתי. הם מניחים שהם יצליחו לעשות דבר ממש, שעל פי, אתה יודע, על פי ההגדרה מלקסיקון מדעי המדינה הוא הפיכה. הם דוחפים להפיכה, הם רוצים להמריד את הצבא נגד השלטון הנבחר. לא, אין לזה שום שם אחר, ובראש הדבר הזה עומדת שופטת. כלומר, בהנחה שכל מה שאני אומר נכון, והיא זאת שלא מוכנה להתפשר, והיא זאת שתדחוף למשבר, אז הם מצפים, או דובריהם מצפים, שאז הצבא יישמע לה. אתה תגיד לי איך זה ייראה, אסתר חיות תחלק פקודות למשטרת ישראל, מה בדיוק מצפים שיהיה, אני לא יודע. אוקיי, נקווה לטוב ונתפלל לטוב. דוקטור טאוב, תודה רבה שהיית איתנו, תודה. תודה שרון, ערב טוב.